מרכזית שעדיין הנהגה במדינת ישראל, קבינט, הם עדיין שבויים בקונספציה הישנה. אני לא מסוגל להבין למה אנחנו לא מקדימים ולא תוקפים את איראן? למה פה כולם מסתובבים עם ידיים על הראש ומחכים למכה האיראנית? אם יש מידע מודיעיני בדוק שאיראן מתכוונת לתקוף למה אנחנו ממתינים. אני גם לא מבין באמת איזה תירוץ יכול להיות. פעם היה תירוץ שבואו לא לפני הבחירות בארצות הברית, אנחנו אחרי הבחירות בארצות הברית. אני גם לא מבין את הגישה שאנחנו פועלים בהתאם לתוצאה ולא בהתאם לכוונה. הכוונה האיראנית היא ברורה, הם אומרים את זה. כוונתם להשמיד את מדינת ישראל. זה שהם לא הצליחו, זה לא חייב להשפיע על ההתנהלות שלנו. הרי הם חדשות לבקרים, חוזרים ועוברים. שמחה, שמחה, די, זה מפריע. אנחנו החלטנו להשמיד את היישות הציונית. למה אנחנו מחכים? לבקרי הדברים שלו מעניינים. הדברים האלו חייבים להתבצע. אני לא מבין לאיזה הסדר מדיני אנחנו חותרים בלבנון. הסדר מדיני פירושו הפסקה של שבע-שמונה שנים עד למלחמת לבנון הרביעית. הייתה, הייתה לנו כבר מלחמת שלום הגוליל, מלחמת לבנון השנייה, עכשיו השלישית. היו לנו שלושה הסדרים, כולם קרסו. כל עוד חיזבאללה לא מוותר על השאיפה להשמיד את מדינת ישראל ולא מוותר על הרצון להתעצם שוב, אין הסדרים. חייבים לגבות מחיר. אני אומר לראש הממשלה ולקבינט, תחליפו מושגים. אין יותר הסדרים, יש גביית מחיר. תתפסו או מ-15 קילומטר בתור ש... בתוך שטח לבנון. למנוע את הירי באמת של נ"ט, שזה הכי קטלני.